שלום. אמ, אמ, האמת שאחרי שמטתי וכל זה, הבנתי שהסרטונים שעשיתי לאחרונה היו במסך מאוד קטן, אז עכשיו כפי שאתם רואים אני סידרתי את זה, וככה זה עכשיו. הנה אפילו אפשר לראות פה שסידרתי את זה, ואמרתי בוא נעזוב רגע את המיינקראפט. אני רציתי לראות כי הרבה לאחרונה אני פוגש ילדים שכאילו רואים את הסרטונים שלי ואומרים לי כאילו לעשות עוד סרטונים על WWE, ואמרתי בסדר. אז והרבה אנשים או ילדים באו אליי ואמרו לי שאני חייב לעשות סרטונים על WWE, ואם אתם רוצים על הסרטונים האלה תעשו לייקים, אבל אני הולך לעשות סרטונים על WWE. כן, אני אעשה סרטונים על WWE, אני צריך להוריד קודם WWE, אבל בכל זאת, כן. אני אומר נעשה ככה, אני בפרק הזה ממש אתן לכם את כן, כפי שאתם רואים זה הסקייפ שלי. אני יכול לתת לכם את הסקייפ שלי. כן, זה הסקייפ שלי, מתן נניקשווילי. וכן, השם משפחה שלי זה השם משפחה שלי זה נניקשווילי. אין לי תמונה, אבל עדיין שיש, כפי שראיתי שכל מי שרוצה לחפש אותי בסקייפ, האמת שיש קצת הרבה, נראה לי מתן נניקשווילי. אבל לא יודע למה אין תוצאות. הנה, בוא נראה פה. לא יודע. אבל בסדר. כן, ולכל מי שיש פייסבוק ורואה את זה, אז כן, זה אני, מתן נניקשווילי. כתבו מתן נניקשווילי ותמצאו את הבלוג שלי. בפייסבוק. טוב חברים, זה היה סרטון של 4 דקות.
תעשו לייק וסאבסקרייב. ו... רגע, אבל לסיום הסרטון בואו נעשה משהו כזה. ניכנס למיינקראפט, ניצור עולם חדש, סתם בוא ככה ניצור עולם חדש, הוא בנה את השטח, נחכה בינתיים, הנה. בדיוק על E נעשה ככה, בזריחה וואי, זה יהיה קשה זמן, אז ככה. יאללה ביי.